אשר, מה התחושות? מה התחושות? בכל זאת אנחנו נמצאים על טיסה בדרכנו לספרד. הארץ ממנה אבותיך גורשו. זה נכון. זה כאילו... תראה, התחושות הן חזקות, כי סך הכל אבא שלי, הוא לא גורש מספרד. אני דור שני, אני לא באמת... אני לא חושב שאנחנו בכלל צאצאים שלנו גורשי ספרד, אבל... אני רואה שאתה מתרגש. תראה, זה לא שאני חושב שלמישהו יש בעלות על העצב, אבל אתה לא חושב שזה קצת קטנוני, ההתאפסות שלכם לגירוש ספרד, כאילו זה היה, כאילו, עברתם דירה סך הכל. עברנו דירה, אבל איזה דירה? בוא תיקח רגע. חיים, מה התחושות שלך לגבי נסיעה לספרד, ארץ ממנה אבותיך לא גורשו? הלאה, ויבה אספניול! לא, כי יש אנשים שלהם זה כנראה לא מזיז. כן. אני שוב אומר, אנחנו לא מגורש מספרד, אבל לחזור לשם. אחרי שלא היינו שם. אחרי שלא היינו שם. זה רגע שהוא קשה, אבל אני מרגיש... אני מסתכל למצלמה או מסתכל אליך? אני מייצג אחרי... חיים, באמת, זה רגע... חיים, קצת כבוד. באמת, סליחה, אתה מייצג. אני מייצג דורות שהם לא יוכלו לחזור חזרה, לא היה להם כרטיס טיסה. נכון. נכון. אנחנו נחזור לשם, ואנחנו נראה שעם ישראל הוא חי. הוא חי. הוא חי טוב. הוא חי טוב. איזה ערוץ זה משדרים את זה? מה? זה לא כל שנה... לא, זה בערוץ הכנסת. זה בערוץ הכנסת, נכון, לא זה. טוב, עוד משהו? חיים? ריאל מדריד! הבנתי שהכיסאות הריקים מסמלים את הגורשים. כן, כאן אפילו אין כיסא. אין כיסא. זה מסמל את זה. יותר מסמל. כמה זמן יש לך על הוידאו הזה, שנדע כמה אנחנו מבזבזים על הקשקוש הזה? על הקשקוש הזה שאני מאוד מעריך. תשמע, זה וידאו, זה מצלמה שהיא נועדה לשם וידאו. כמו שאני, כל אחד יש לו ייעוד. נכון. לא, זה בסדר. זה דברים שאי אפשר לכתוב, זה רגעים שאי אפשר לכתוב. לא, והיא צועקת כל הזמן, אני לא יכול ככה. ולי זה מזכיר דברים אחרים, אגב. אני מרגיש שצריך לעמוד בשורה ולהתקדם אל עבר הקרונות.